שלום לכולם, טוב לראות אתכם במיוחד אחרי האסון שקרה לנו בשמחת תורה ואני מקווה שכולכם בסדר, כל משפחותיכם ושחיילינו ילכו לשלום ויחזרו לשלום ולכל עם ישראל ואנחנו לא מבינים את ה... מחבלים האלה, הטרור הזה, איך יכול להיות שבן אדם מגיע למצב כזה יותר גרוע מחיה? ואנחנו דואגים, כי יש לנו אותם בעזה, יש לנו אותם בצפון, יש לנו אותם במזרח. זה לא פשוט. ואנחנו צריכים לשמור על המצב רוח שלנו, במיוחד בשביל חיילינו. ואני חושב שדווקא פרשתנו, נותנת לנו תקווה באמונה שלנו בצורה ממש מסיבית. בלי להיכנס יותר מדי בפרשה, אנחנו נתחיל עם הדבר הכי קשה, שאין פשוט השוואה עם המצב שלנו, שזה הרצון של הקדוש ברוך הוא, למחות את העולם. איך יכול להיות? אנחנו ברוך השם התחלנו עם ספר בראשית, הקדוש ברוך הוא את העולם, בכה אחרי יום ויום דברים נפלאים. ואיך אנחנו, אחרי בריאת העולם, אנחנו מגיעים לסון הזה, שזה המבול. איך הבן אדם יכול להביא את המצב לעולם עד כדי כך? אז אולי אין תקווה. האדם הוא לגמרי לא טוב לעולם. אז אנחנו נתחיל מהנקודה הקשה. אז האם ככה יש תקווה לעולם? ואנחנו נמצא את התשובה במה שאומרים חכמים. סוף מעשה במחשבה תחילה. הקדוש ברוך הוא רצה למחות את העולם, אבל עובדה, הוא נתן לנוח להמשיך את העולם. הקדוש ברוך הוא לא רצה לחסל את הבן אדם. לא כתוב חיסול, כתוב אמחה. ויאמר אדוני אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי, כי עשיתי. אז אנחנו רואים שקדוש ברוך הוא רוצה למחות את האדם, וכשכתוב למחות, כי עשיתי, לא כי בראתי. יש הבדל בין העניין שהוא ברא את הבן אדם, ומה שיצא, כן, מה שבפועל עשיתי, לא יצא טוב. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא לא מתכוון למחוק את הבריאה שלו. אלא מה שיצא זה לא טוב. שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא כן שומר על העולם, שומר על הבן אדם בזכות נוח. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לחסל את העולם. אז אם ככה, אנחנו יודעים שהעולם הוא לנצח. אז אם נשאר שאלה, אם הקדוש ברוך הוא לא רצה למחות את האדם לגמרי, וכמובן השאיר את נוח, מה העניין? במיוחד שקדוש ברוך הוא רצה למחות את כל אדם, כולל נוח. אבל לגבי נוח כתוב, ונוח מצא חן בעיני אדוני. הוא מצא חן, זאת אומרת, הוא לא כתוב שיש לו מידות, כאן אין לו זכות, מצא חן בעיני השם. איך זה יכול להיות? אז אנחנו צריכים לקרוא את ההמשך של הפרשה. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את אלוהים מתהלך נוח. תחילת הפרשה רואים שמה התולדות של נוח. אז יש כל מיני דרכים כמובן לפרש, אבל אחד מהדרך של פירושים של חכמינו זה להגיד אלה תולדות נוח, נוח. זאת אומרת, מה הוא הצליח להוליד נוח, הוא הצליח להוליד את עצמו. כשמדברים על לידה, זה בן אדם שהוליד בן או בת, כן? הדור הבא, לא את עצמו. זה הדבר הראשון. יש לו יכולת, קודם כל, להוליד את עצמו. שזה בעצם הדבר הכרחי. מתחילים מהבן אדם. כדי להביא בן אדם לעולם, קודם כל צריכים הורים והורים שלמים כדי שהילד יבוא, שיבוא, יהיה שלם. אז קודם כל, הבן אדם
וכאן הצליח נוח, הוא הצליח להוליד את עצמו. אבל זה לא מספיק, וזה לא נותן תשובה למה הקדוש ברוך הוא הציל את העולם. אנחנו יודעים שמכאן העולם הוא לנצח, והקדוש ברוך הוא דרך נוח, הוא רואה שהעולם יצליח, צריך לשמור על הבן אדם. וכמובן, אנחנו נצליח, עם ישראל. איך אני עושה את הקשר? אז רואים בפרק 7, פסוק 1, כתוב, ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל הטבע. כן? הקדוש ברוך הוא החליט להציל את העולם דרך נוח, ואז הוא מבקש ממנו להיכנס לטבע. כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. כי אני ראיתי אותך שאתה צדיק לפניי בדור הזה, וכאן יש לנו בעיה עם המילה אותך, כי ראיתי אותך, אותך. כן? הפסוק היה צריך להיות, כי ראיתי לך צדיק לפניי, ולא כי אותך ראיתי צדיק. מה הפירוש כאן? שזה לא שהוא ראה את נוח צדיק. צריך לקרוא ככה, ראיתי אותך, ראיתי אות בתוכך, לפניי. מה זאת אומרת? מה לפניי? מה האות שהוא לפניי? זה אברהם. הקדוש ברוך הוא הציל את נוח. למה? כי הוא ראה שבתוך נוח יש אברהם. ובתוך אברהם יש יצחק. ובתוך יצחק יש ישראל. ובתוך ישראל יש בני ישראל. שבעצם הקדוש ברוך הוא ראה בתולדות של נוח יש ישראל שיש בני ישראל. ולכן כל העולם עומד על בני ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. הוא לא חיסל את העולם בגלל עם ישראל. ולכן הגאולה תבוא דרך עם ישראל. וכשהגאולה תבוא דרך עם ישראל, זה אומר שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. רק דבר אחד, וזה מה שראינו לצערנו, אנחנו צריכים להתנהג כמו שצריך. בצורה מוסרית, בצורה הגיוני, כן? ללמוד מהתורה איך הבן אדם צריך להתנהג. ממשלת ישראל צריך להתנהג. וכמובן, כמה פעמים כתוב בתורה שישראל צריכה להילחם באויב שלו, שהוא אויב של הקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר הוא אויב של כל העולם. אנחנו פה רואים את העניין של האויב כאילו זה רק אויב שלנו. זה לא נכון. זה אויב של כל העולם. וכמו שלא ראינו, אז כמובן העולם לא רואה. ועוד יותר, אנחנו לא ראינו, אבל בתוך זה שקיבלנו את התורה, אז יש לנו יכולת להבין, להבחין את הדברים. אבל העולם לא, הם לא קיבלו את התורה. ולכן אין מה לפחד. אין מה לפחד כאשר אנחנו הולכים דרך השם, דרך התורה. זה ביטחון של הצלחה שלנו. וכך זה, וכך זה יהיה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, שומר על חיילנו, ואין מה לדאוג, כמובן, ללכת בדרך התורה, להמשיך ללמוד את התורה, להמשיך ללכת בדרך הישר ולא לפחד. שיהיה לכם שבת שלום, שיהיה עם ישראל שלום לנצח, וכשהחיים שלנו ילכו לשלום ויחזרו לשלום.